Oi, Ione, meu lindo. Feliz aniversário. Eu já comemorei com você, mas hoje é o dia real, né, filho? Eu lhe desejo muita saúde, muita alegria, muitas diversões, muitas brincadeiras, tá bom? Que a titia lhe ama. Beijo, feliz aniversário. A Lia quer dar os parabéns também. Parabéns, muitos anos de vida e que hoje seja um dia muito especial. Aniversário do Caba Safado. Deu um beijo bem grande. O tio tá com saudade e eu quero saber quando é que tu vem me visitar de novo, porque eu tô com saudade, viu? Um beijo. Tchau, sem vergonha. Cabra Safado. Oi, Ione, tudo bem? Eu tô com muita saudade. Eu quero desejar um feliz aniversário. Que esse dia seja legal. Eu desejo muita saúde, dinheiro, felicidade. Beijo. Yom yom uledet. Uledet. Yom yom uledet. Le. יונה, ליונתן. תגיד לו מזל טוב. תגיד לו שאתה אוהב אותו. תגיד לו אני אוהב אותך. תעשה יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליונתן. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליונתן. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת ליונתן. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת ליונתן. יונתן, המתוק שלנו, החמוד שלנו, רצינו לברך אותך ליום ההולדת שלך, אז בוא נתחיל. מזל טוב יונתן, רציתי להגיד לך רציתי לאחל לך שתמיד תהיה בריא, שתחיה עד 120, שיהיה לך המון כסף, שחברים שלך יהיו חברים טובים ותמיד יאהבו אותך וידאגו לך. אני מאוד אוהב אותך. יום הולדת שמח עד 120, שתמשיך להיות מצחיק וחמוד, אוהבים אותך. גיא, את רוצה לאחל משהו ליונתן? מה את רוצה להגיד לו? תגידי לו מזל טוב. יום הולדת שמח. תגידי לו אני אוהבת אותך. יונתן, המתוק שלנו, גם אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. תמשיך להיות ילד מקסים, ילד עם אנרגיה טובה, ילד שסקרן, שעוזר, שלומד, שכל הזמן חושב איך ללמוד ולעשות דברים בצורה טובה. כל הכבוד לך, אנחנו אוהבים אותך המון, ושיהיה לך המון מזל טוב. ואומנם היום הולדת יצא קצת בתקופה הזו, אבל לא נורא, חשוב לנו להגיד לך את הדברים האלה, ושתהיה לנו הזדמנות אנחנו נחגוג ביחד ונעשה לך שמח. אז יום הולדת שמח, מתוק שלנו, תהנה. אוהבים אותך. מזל טוב.
que esse bolo está gostoso e a sua festa vai ser bem bonita como você queria. E eu espero os presentes que você ama. Tchau. Eu tô com muita saudade de você. Já eu vou para Israel para te visitar. Tchau, beijo. Já. Ione, eu desejo para você muito presente e uma vida muito feliz. E parabéns. יונתן, המון המון מזל טוב, עד 120, המון אושר ובריאות והצלחה, ושכל משאלות לבך יתגשמו לטובה, ושתמשיך להיות ילד מדהים, ושתמיד תישאר כמו שאתה, ותביא המון נחת להורים, ותהיה אח מהמם, ותמשיך לעזור. אוהבים אותך, המון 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 נשיקות, ובהצלחה בסגר. נשיקות, נווה. נשיקה. שתמשיך להיות ילד טוב כמו שאתה, תעזר לכולם ושתמיד ושיהיה לך לב זהב שיקשיב לך את כל השאלות וגם תג זהב שיקשיב לך את כל השאלות, שתמשיך לעזור לכולם ותהיה ילד טוב כמו שאתה תמיד, ואנחנו אוהבים אותך וגם שיהיה לך תמיד כיף. יונתן המתוק, שיהיה לך המון המון מזל טוב עד 120, בריאות, אושר ואושר. תמשיך להיות ילד נחת, ילד אהוב, ילד מתוק. אנחנו אוהבים אותך ואנחנו נחגוג לך ברגע שנתפגש כולם. תמשיך לגדול ולתת נחת להורים, להיות ילד לתפארת. אוהבים אותך, יונתן המתוק. מזל טוב יונתן, שיהיה לך הרבה בריאות, אושר, ושיהיה לך הרבה חברים, ושתישאר תמיד כמו שאתה, כיף איתך. מאחלים לך מזל טוב ועוד, ושתצליח בכל מה שבא לך בלימודים. מזל טוב יונתן, עד 120, אושר, בריאות, שמחה. אתה חבר טוב, בהצלחה בלימודים, ואני עד 120. יונתן, חיים שלי, איך אני אוהבת אותך, איזה ילד אתה. מאחלת לך מזל טוב עד 120, שתהיה בריאות. נכון, שתמיד תהיה שמח ומאושר, ילד כזה חינני וחייכני ומקסים, ילד טוב. אמרתי לך, אני מוכנה לקחת אותך אליי, לגדל אותך, ואיזה כיף שאבא חוזר להיות איתך, ויש לך אמא מקסימה ואחים מקסימים, אלין ודניאל, ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אוהבים אותך. מספר 7, גול ריזים. מזל טוב יונתן, מתוק שלי.